בעידן הדיגיטלי של היום אנחנו מצלמים כמות גדולה של תמונות, סרטוני וידאו ומוסיקה. המידע הזה יקר לנו ואנחנו רוצים שישמר במקום אחד בטוח ונגיש. הבעיה שאת הקבצים אנחנו שומרים במכשירים השונים והם לא תמיד נגישים לנו בכל זמן שבו אנו רוצים לצפות בהם. כמו כן, תמיד ישנה הסכנה שאחד המכשירים יארס בטעות ואיתו יאבדו הקבצים שיקרים לנו כל כך. אז מה הפתרון? הכירו את בזק פרי קלאוד. שירות שיאפשר לכם לגבות אוטומטית, לשתף ולגשת מכל מקום לקבצים שלכם. והכל ללא הגבלת נפח. באמצעות בזק פרי קלאוד, כל הקבצים מהמחשב, הסמארטפון והטאבלט שלכם יגובו באופן אוטומטי וללא מאמץ. בזק פרי קלאוד יאפשר לכם לשלוח ולשתף בקלות תמונות, וידאו או מוסיקה לחברים ובני משפחה במייל או באמצעות פייסבוק ורשתות חברתיות נוספות. בעזרת בזק פרי קלאוד תוכלו לשמוע שירים שגובו בקלאוד מהמחשב בבית שלכם דרך המחשב בעבודה. נפח האחסון בבזק פרי קלאוד הוא ללא הגבלה, והשירות ניתן חינם ללקוחות האינטרנט של בזק. כן, כן, שמעתם נכון, חינם וללא הגבלת נפח. אז כדי שתוכלו ליהנות מהשירות, כל מה שעליכם לעשות הוא להירשם לבזק פרי קלאוד בכתובת www.bezekcloud.co.il, ולאחר מכן להיכנס לאפסטור או הגוגל פליי ולהוריד את אפליקציית בזק פרי קלאוד למכשירי הסמארטפון והטאבלט שלכם. בזק, הכי טוב בבית.